תפילה. יושב אני בחדרי ובחוץ הכל דממה, רק אתה ואני רוצה לומר לך מילה. כל שבלבי רוצה לך לספר, כי המילים שאדבר איתך טובות לי מי חבר. המילים ואני האדמה, תן לי לדבר איתך, לומר לך מילה, ואז אסוף את המילים של בסמל תפילה. תן לי לדבר איתך, לומר לך תפילה, כי המילים הם כמו אתה ואני האדמה. תן לי לדבר איתך, לומר לך מילה, עד אסוף את המילים שלי ואסל תפילה. חבר'ה, אתם יודעים שהשירים האלה כתב שמואל יונה, גם את מלאכים הקדושים שלא שרנו. זה אחד אברך שלומד בכולל, ויש לו גם אולפן בבני ברק. אני פגשתי אותו לפני עשור, קרוב לה, אפילו יותר. הוא הביא לי את השיר התגדל ומתקדש. בהתחלה חששתי, אמרתי, מה, קדיש? זה נשמע קצת לא... בסוף השיר הזה באמת עשה הרבה הרבה דברים וקידוש השם בעולם, ומגיע לשמואל יונה הרבה הרבה מחיאות כפיים על השירים הנפלאים האלה. ואין הופעה שאני מופיע ולא יכול, או גם אם אני לא רוצה, לשיר את השיר הזה יתגדל ותן לי לדבר איתך. ממש מרגיש קרוב לקדוש ברוך הוא בשירים האלה. טוב, היינו השנה באומן, זכינו שוב להיות באומן, אומן ראש השונה. יש פה הרבה חבר'ה יושבים שם, תמונת מחזור אפשר לעשות שם גם. היינו גם אתמול בסוכה, היה שידור חי ברדיו קול ברמה, היה מאוד מאוד יפה. שרנו שם גם שירים על רב נחמן מברסלב, שירים על אומן. רפי, אתה לא היית איתי אתמול, אתה הפסדת. או, זה חשוב. טוב, שמעתם? היה בסדר? טוב, אלה שארגנו את המופע, את הכיף שהיה לכם היום, הגיע לו הרבה הרבה מחיאות כפיים. קודם כל החבר'ה האלה קוראים להם המומלצים, באמת הם מומלצים. חברי וידידי שמעון בן חיים, מגיע לו הרבה הרבה מחיאות כפיים, כל הדבר היפה הזה.